שלום, כאן נופר אדר מחדשות 7. לרגל יום העצמאות של ישראל 64, אורח נכבד, השר לענייני הביטחון מר חגי מגן, הגיע לבקר בעיר. החלטנו להתעדכן בנושא המיגון בעיר. מה שלומך מר מגן? הכל בסדר, תודה. מר מגן, מה צריך לקרות שבנתיבות יהיו ממ"דים? הייתי עכשיו בחגיגות שלכם לרגל יום העצמאות וראיתי את הכיכרות היפות ואת יופי העיר. קיבלתי סחרחורת. למה תמיד אתם מתעסקים בשטויות במקום ביופי העיר? הנה בקרוב יבנו לכם רכבת, אז על מה התלונות? נכון אדוני, אבל מה בנוגע לממ"דים? נופלים פה טילים בלי סוף. בסדרות יש לכל בית ממ"ד, אז למה כאן אין? זה נכון שמסוכן פה, אבל אם כבר למות, אז למות בסטייל, בעיר יפה. כן? רק רגע, אני תכף יוצא מהמקום האחור הזה ואני ניגש לירושלים. ביי. אז רגע אדוני, כמה אנשים צריכים למות פה כדי שיהיו ממ"דים? כמה מתו כאן? הרוג אחד. מה? רק אחד? בשביל שיבנו לכם ממ"דים אתם צריכים לפחות 15 הרוגים. המדינה מחכה שאנשים ימותו בשביל לבנות ממ"דים? כן, זה המצב. אנחנו עושים את כל המאמצים לבניית הממ"דים. אין תקציב, רוב הכסף הולך למראה העיר. מחיר הבטון יתייקר, הפועלים הפלסטינים לא מוכנים לעזור בעזרת בניית הממ"דים. אז ככה, כשאין תקציב, תחשבי שהיית מתה בעיר מכוערת. אין מה לדאוג, הכל בסדר. וואו, הזעקה, לאיפה בורחים? מה אתם משוגעים? לאיפה הולכים? אין פה ממ"דים? אני לא אחמד ונגב וגם אני פה. הפעלן לי פה לשלום. מה לשלום? בגלל אנשים כמוך נופלים פה קסאמים? לא, יא אוכל חינם בגלל אנשים כמוך. אני אוכל חינם? כן, אתה אוכל חינם. מה זה? יא חתיכת חרדי מסריח. די. מה יש לך יא רוסיה, יא זורמת, איזה שבת. מה את מה שמתקשרת אליה, מאוד מה לעשות, כולם זה לחץ. אני לא מבינה מה קראתי שמנה עכשיו? כן, קראתי לך שמנה. מה לך? נורקסיק, יכולה ליד משקיעה אחרת. את זונה מעבר עליי! הוא מזלתי קופי. די. די, תהמת, אני לא רק רוצה. אני אומרת, תתחור עם מה זה מעבר עלייך. מה, אין מקום לשחורים? אוי, נראה. איך? איזה שנאה אתה חושב. יאללה, מגעילה.